כי תן איש אל רעהו כסף אוכל לי. מי זה איש? הקדוש ברוך הוא נקרא איש, השם איש מלחמה. נכון? אל רעהו כסף אוכל לי. מי זה רעהו? אנחנו נקראים רעב של הקדוש ברוך הוא. רעך ורע אביך אל תעזור. כסף או כלים, כסף, זה כסף כפשוטו, נתן לך ממון, וכלים זה הידיים, הגוף, האיברים של הגוף. לשמור, לרבלק, תשמור מה שאני אומר לך. תקיים את המצוות, תיזהר בעשה ולא תעשה. אה? וגונב מבית האיש, מה זה גונב? הוא גנב מבית האיש, מהקדוש ברוך הוא, הוא גונב, מה זה גונב? הוא לא עושה כדעת מה ששלח אותו, עושה דברים אחרים, זה גנב. מה אתה משתמש בכסף בידיים שלך, שאולי שלא ירשו ממך? אה? היי וגונב מבית האיש, אז מה כתוב שם? אם מצא הגנב, ישלם שניים. מה זה ישלם שניים? גם בעולם הזה, גם בעולם הבא יקבל זפתה. פה ושם. אם לא נמצא הגנב, איך לא נמצא הגנב? איך הוא לא מצא אותו? עשה תשובה. אין גנב. חזר בתשובה. נקרב בעל הבית אל האלוקים. מה זה גורם לו התשובה? להתקרב יותר לקדוש ברוך הוא. כי במקום שבעלי תשובה עומדים, צדקים גורמים לא יכולים לעמוד. ונקרא, מה אם לא שלח ידו במלאכת רעהו? מה זה אם לא שלח ידו? אומר, כל זה יהיה טוב, שאתה בסדר, שבאמת עשית תשובה, שלא שלחת ידך במלאכת רעך, שאתה לא פגעת בשני. למה אם עשית עוול לחבר שלך, הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לך. אמרנו, הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לך, כל דבר אחד שקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לך, לא יכול לעזור לאף אחד. אם פגעת בחבר שלך ולא סידרת את העניינים בינך לבינו, דברים שמאדם החברו אפילו מכפרים לא מכפר. אז אם לא שלחת במלאכת רעהו, או מתקרב לקדוש ברוך הוא. שמעתם? זאת אומרת שאני צריך להגיע למצב של שלמות בין עם הקדוש ברוך הוא ובין עם הבריות. ולא יהיה כזה גולם שהוא הולך ועושה דברים של תורה ויראת שמיים ושומר על המצוות ושומר על הכל ובין אדם למקום הוא השם יצילנו.